finds a way. שלום קלאץ, אז אני הולך לנסות לצלם את הסרטון הזה כמה שיותר בלי שגיאות. קיבלתי מספר בקשות מהישראלים החדשים שבאו לערוץ שלי לצלם סרטון בעברית, אז היום אני הולך לנסות לעשות את הוולוג הראשון שלי בעברית. היו המון שאלות בתגובות על מי אני ומה אני עושה פה ביוטיוב ואיך אני מדבר עברית. רציתי פשוט להסביר את עצמי קצת ולהגיד לכם מי אני ומה אני עושה ומאיפה באתי. זה מאוד משמח אותי שהגיעו לערוץ שלי המון דוברי עברית וישראלים. אז בואו נתחיל עם זה שהשאלה הכי פופולרית הייתה אם אני ישראלי או אמריקאי. אמא! איך אומרים actually בעברית? למעשה אני גם אמריקאי וגם ישראלי. נולדתי פה במיימי, אבל השפה הראשונה שלי עברית כי שני ההורים שלי באו מישראל, והמון מהזמן שהייתי צעיר ושהייתי תינוק היינו טסים הלוך חזור מאמריקה לישראל והיינו נשארים שם לאורך זמן די ארוך. וגם אני גרתי בישראל שנתיים שהייתי בן 11 עד שהייתי בן 13 ואז חזרתי לפה אחרי בר מצווה. שגדלתי וגם עכשיו אני בבית בדרך כלל דיברתי רק בעברית. היינו שומעים מוזיקה ישראלית והיינו רואים ערוצים כמו הופ וערוץ הילדים שהייתי גודל. עכשיו השאלה השנייה שהייתה די פופולרית זה מה אני עושה בישראל עכשיו אם אני גר באמריקה. חזרתי מישראל לפני איזה חודשיים כי הייתי שם חצי שנה. באתי בהתחלה עם תגלית ואז נשארתי לאורך זמן די ארוך עם חבר שלי שלא ידעתי בכלל שאני נשאר כל כך הרבה זמן. בהתחלה רציתי לבוא רק בשביל 3 חודשים אבל בסוף נשארתי כי פשוט התאהבתי בארץ שוב. אז ככל שהטיול שלי נערך יותר ויותר בישראל אני נהניתי יותר ויותר ולא היה לי כזה סיבה לחזור לאמריקה כי עזבתי את העבודה שלי פה ואני גם לא הייתי באוניברסיטה או בקולג'. אז החלטתי פשוט להישאר ופגשתי כמה אנשים שהייתי שם שהסבירו לי על דבר שקוראים לזה שביל ישראל שאני מניח שרובכם יודעים מה זה. אז בספטמבר התחלתי את שביל ישראל ועשיתי כמעט חצי ממנו. עכשיו רציתי לדבר על אוכלוסייה ישראלי יהודי שיש באמריקה ובמיימי. להגיד לכם את האמת, רוב החברים שלי באמריקה ובמיימי הם או יהודים או ישראלים. פה במיימי יש קהילה יהודית די גדולה ושהייתי יותר צעיר הלכתי לבית ספר יהודי ושם לימדו אותנו על תפילות ועל ברכות ועל כל מיני דברים שקשורים לישראל וליהדות. היו לנו כיתות של תנ"ך והיו לנו כיתות של תפילה ושם למדתי כזה את הבייסיקס של יהדות למרות שרוב הידע בא מההורים שלי ומהמשפחה שלי בישראל. יש פה שכונות שלמות שהם רק יהודים ורק ישראלים. המון ישראלים כמו ההורים שלי הגיעו לפה בשנות ה-80 והדור שלי שנולדו פה אנחנו הדור הראשון של הילדים של ההורים הישראלים. אז רוב ההורים שלנו מכירים אחד את השני וגם רוב הילדים מכירים אחד את השני וכולנו גדלנו בכזה אותו סביבה. אז גם רוב החברים שלי מדברים עברית. ועכשיו השאלה האחרונה שהייתה די פופולרית, שאלו אותי מתי אני חוזר. אני מתכוון לחזור בקיץ הזה והייתי מאוד רוצה יום אחד אולי לבוא לגור בישראל לאורך זמן קצת יותר ארוך משנה, שנתיים, לראות איך אני יכול להתאקלם חזרה לאוכלוסייה ישראלית, אולי בסגנון יותר של קיבוצניק או משהו כזה. רוב המשפחה שלי גרה בישראל, בתל אביב. כל המשפחה שלי גרה בישראל. אנחנו היחידים שגרים פה באמריקה, אז זה די קשה מהבחינה שאין לי סבא וסבתא, אין לי דודים ודודות פה, זה רק חברים קרובים, אז אין לי את ההרגשה הזאת של משפחה. אבל זה בסדר כי כשאנחנו נוסעים לשם יש לנו מספיק זמן לשגע אחד את השני עד שאנחנו רוצים לחזור הביתה ואז להתגעגע שוב ולחזור. אני מאוד רוצה לחזור כבר לישראל, אני מתגעגע ואני רוצה ללכת לטייל ולעשות המון דברים בטבע שם, שזה משהו שממש חסר לי, וההרגשה של החום של אנשים ישראלים והחברה בישראל זה משהו שאני מאוד מתגעגע שאני פה באמריקה, אבל זה בסדר כי אני צריך את הבאלנס של שניהם. בקיצור, זה אני טל, היה נעים מאוד להכיר אתכם, אני מקווה שנהניתם מהסרטון הזה ואני מקווה שאני גם אצלם עוד דברים בעברית בהמשך הזמן שלי פה ביוטיוב. אז אני הולך לנסות לתרגם את זה מעברית. אני אוהב אתכם המון זמן, ביי. זה לא נשמע טוב. I love you long time. I'll see you later, class.